למד א' עמוד א', למד זה ללמוד, א' זה לאלף, אלף בינה, זה גם כן ללמוד. אלף, אלף. דף למד א', למד א', עמוד א', באמצע העמוד. דבר ילאו. האדמור כף לא הגיע. לא, הגיע אלף תמוכה. והוא לא מגיע אלינו. באו לכם רבי, לא בא. לא מגיע? דווקא הקרקע? גם ככה שבוע, כאילו נראה איפה שטות. היה לו שבוע פגישות. כן. להנהיג את העולם. טוב. באמצע העמוד. היה לו טוב. למד א', עמוד א', באמצע העמוד בנקודותיים. איזה הוא קרפף וכו'. כדי שנבין טוב טוב את מה שהגמרא אומרת כאן עכשיו, אז צריך לקרוא שוב פעם את המשנה. מביאים עצים מן השדה, תקרא מוטי. למד א', עמוד א'. שורה הראשונה. מביאים עצים מן השדה, מן המכונס ומן הקרקף. קרפף. אפילו מן המפוזר, איזו קרקף. קרפף. קרפף. כל שסמוך לעיר. דבר רבי יהודה, רבי יוסי אומר, כל שנשים לו בפותחת ואפילו בתוך תחום שבת. יפה מאוד. אז מה שהמשנה אומרת, אדם שרוצה להביא עצים ביום טוב כדי שיהיה לו עצים למנגל שלו לצורך אפייה ובישול, אז מותר לו להביא עצים מן השדה, אבל בתנאי שהעצים האלו נמצאים במכונס. זה שנתלשו לפני שבת זה פשוט וברור. כי אם לא, אז יש בזה משום תולש. למה בפירות אומרים שאסור לקחת פרי מתחת לעץ? כי אם הפרי הזה לא תלוש. לא, אתה מוצא פירות מתחת לעץ. זה גזרה משום פירות הנושרים. זה אותו העיקרון, טוב? אבל שם העצים האלו היו תלושים. לא היה חשש שהעצים האלו נפלו ביום טוב. לא, מתאים כאילו שזה מתחת לעץ, אז יש חתיכות ש... גזירי העצים, שלא, הוא גזר אותם. לא, אתה רואה, גזר מישהו חתך. כן, גזירי העצים חתוכים, אין מה להסתפק. אבל צריך שיהיה מכונס, צריך שיהיה מכונס, שזה מוכן בעוד יום. אם זה לא מוכן בעוד יום, אז זה מוקצה. זה הדבר ראשון. עכשיו, מן הקרפף, מה זה קרפף? קרפף זה כמו מקום מגודר, אז כמו מחסן גדול. מקום מגודר, אז אם זה מן הקרפף, אפילו מן המפוזר. אפילו אם הוא לא כנס את העצים שם, הוא לא צבר אותם, מכל מקום מותר, מן הקרפף מותר. השאלה היא באיזה קרפף? יש כאן עכשיו שתי אפשרויות, ועל זה הגמרא הולכת לדון. איזהו קרפף? כל שסמוך לעיר, דברי רבי יהודה. רבי יהודה אומר, אתה יודע מה זה נקרא הקרפף? קרפף זה כל שהקרפף הזה, המחסן הזה, שיש לך שם את העצים, שיהיה סמוך לעיר. סמוך, הכוונה היא צמוד לעיר. איך שאתה יוצא מיד הבית האחרון של המושב, של העיר, יש לך שם את המחסן, יש לך שם שכחה עם העצים שלך. אבל אם זה רחוק, זה לא סמוך לעיר, אז אסור לך להשתמש בזה ביום טוב. זה רק בסדר עוזיית את הדברים האלה. זה נקרא קרפף. איזהו קרפף? כל שסמוך לעיר. דברי רבי יהודה. רבי יוסי אומר, כל שנכנסים לו בפותחת, ואפילו בתוך תחום שבת. זאת אומרת, מה זה פותחת? מנעול. מפתח, מנעול. אם יש לו מנעול, זאת אומרת שזה מקום שמשתמר, זה מקום שמור, אז אפילו אם זה לא סמוך לעיר ממש, זה נמצא במרחק של 2,000 אמה מכאן, עדיין טוב, 2,000 אמה מכאן, מותר לי ללכת, זה עדיין בתוך תחום שבת. בוא נגיד בני עצמי. כן, אז... בני עצמי עזבו, לא. זה דיין, יש יותר מה מלחמה. למה, מכאן... לא, מהבית של רפי. מהבית של רפי, זה איש השטח. הבית החם, רק דומה. לא, אין פעם. דרך השטח, לא. זה 1 קילומטר. בקו ישר הייתי עובד. לא כזה, בקו ישר. קו ישר, לא? קו ישר, קו ישר. קו ישר או קו בבדיה שאני הולך? לא, קו אוויר, קו. קו ישיר. יש 998 מטר. 958 מטר. כן. אז אם זה סמוך לעיר, אם נכנסים לו בפותחת, אז אפילו בתוך תחום שבת, אפילו אם זה לא סמוך לעיר, אז מותר.
מותר להביא משם העצים. מסתפקת הגמרא עכשיו ככה. איבר ילאו. איך היא כאמר? רבי יהודה, כשהוא אמר, איזה הוא קרפף, כל שסמוך לעיר. מה רבי יהודה התכוון? איבר ילאו, תקרא איתם. איבר ילאו. איבר ילאו, איך היא כאמר, כל שסמוך לעיר, והוא דעית לפותחת. ועד הרבי יוסי לממר, כיוון דעית לפותחת, אפילו בתוך חום שבוע את נמי. עד כאן, זה הצד א', צד א', פעם היה קלטות, צד א', צד ב'. מה הצד א'? מה הצד הראשון? עכשיו אנחנו רוצים להבין, כשרבי יהודה אמר, כל שסמוך לעיר. מה זה כל שסמוך לעיר? רבי יהודה התכוון להגיד, כל שסמוך לעיר, והוא דעית לפותחת. זאת אומרת, שלדעת רבי יהודה צריך שני תנאים להתיר. גם סמוך לעיר, וגם שיש לו מפתח. אז זה כאילו מחסן רסמה, כן. אז לא מהשדה. מה, בדקת? מה? 890. מאיפה? מגן הצליה עד הבית של רפי. איך אתה יכול לבדוק? יש GPS. אפליקציה של גוגל. מפה. יש 12 נקודות, הוא... אתה אומר, אתה רוצה ללכת משם לשם. אתה אומר, אתה לא פעם. היום יש לך הכל. אבל אומר לך דרך... אומר לך את מה? לא קווה שיר, אומר לך דרך. אתה אומר לו מפה, מה שאתה רוצה. כן, אבל לא קווה שיר. קווה שיר, קווה שיר. אומר לך קווה שיר? נסיעה, לא פי. הוא עושה את זה בכמה יש משם. מגני הצבי, אז? לא, לא מגני הצבי. אולי אם הוא יכתוב לך את זה. אין, בגלל. אני מסמן פה את הדף. אתה פה או זה רק ניסה? מה הוא מסמן לך? את הבתים? מה הוא מסמן? נגיד, נגיד כאן כמעט של רפי. נכון? אני מסמן את המחק. הוא מגן העצמי, עד לכאן. פה זה מגן העצמי? כן. לא יודע. פה זה הכביש, פה זה של העצמי. לא הספקתי. לך יש ירוקום ירוק משהו, זה שיש שם איזה מבנה או משהו. כאילו, סתם ירוק זה לא עושים מאוד. לא רק מסמן, נגיד, גן אירועים, פארק, משהו כזה. חלתי גם ערבית. אני גם תורא לפי הכביש. זה כמו שאני רוצה. זה לא יותר גרור, אז מה נעשה פה? זה בטעמין, זה יותר. למה אתה חווה אין? רגע, הוא לא יותר דבר. בית עלמין וגני התווית. לא, זה בית עלמין, זה גני התווית. לא, זה בית עלמין, זה שפו. פה זה בית עלמין, פה זה בית עלמין. זה בית עלמין. זה בית עלמין היה... לא, יש, הוא לא כזה, אבל צריך... כאילו, פה זה בית עלמין, זה בטוח. זה בית עלמין. אותו היפה זה קטן. היום זה בית עלמין. שיש פה גני עצבי, משהו פה, או שזה כאילו משהו לזה פה. אבל הוא כותב שם איזה אתר? הוא לא רושם. יש פה משהו רושם לך. לא, הוא רושם מהאינטרנט, אבל אין אינטרנט זה לא רושם. איפה את חושב שבת, אני לא מוכן למשיע. יש לך יום הכל. חושב שבת, אתה יכול לדוק שאתה חושב שאתה חושב מן הבא. אתה גמוהר? זה המרחק בין ברכיה להודיה זה חצי קילומטר, פחות מחצי קילומטר. כן, מקצה לקצה. יש פה, זה לא רחוק. לא, צמוד. כי ילדה. אז יחזיר אפילו... הבית של סעדון, והבית של עוד בית של איזה מישהו, הם צמודים. איזה סעדון? יהודה. יהודה סעדון. אה. הוא בישור עוד בית צמוד אליו, זה משהו, זה עוד דואג כבר. מאחוריו, אתה מתכוון? לא מאחוריו, צמוד אליו, כמו משכנים כאילו. קרוונים. לא קרוונים, לא קרוונים. לא, לא. זה נקרא ברכיה, לא? לא. הבית האחרון לא הוא שייך כבר לשם. אני לא יודע, אני יודע, גם אני התפעדתי לה, איך הוא יכול לבוא לשם. כן, הוא יותר קרוב ליהודה מאשר לבית הראשון שלה. כן, אבל אתה יודע, כאילו. טוב, אז אנחנו חוזרים מחזרה לעניין. יואל, אנחנו בדף למד א'. למד א', עמוד א', באמצע העמוד. שתי נקודות יש שם. איבר ילאו, איך היא כאמר? רבי יהודה
יש לך באמצע העמוד. כן. כן, אז אנחנו שם. רבי יהודה אמר במשנה שמותר לאדם להביא עצים מהקרפף עם הקרפף סמוך לעיר. בקצור רק עם המחסן, והמחסן נעור. לא, הוא אמר סמוך לעיר. עכשיו אנחנו מסתפקים בדבריו. רבי יוסי הרי אמר כל שיש לו פותחת. אז אנחנו אומרים, רגע, רבי יהודה, האם לדעת רבי יהודה צריך גם סמוך וגם פותחת? צריך שיהיה גם שהמחסן יהיה... למה שיתכוון ככה? לא, זו השאלה. כי רבי יוסי אמר כל שיש לו פותחת. אז אולי זה רבי יוסי בא להגיד לו, כל שנכנסים לו בפותחת, כאילו אם יש לו מנעול, אז אפילו אם זה רחוק, לא צריך קרוב. רבי יהודה הצריך שגם יהיה סמוך וגם יש לו פותחת. כי סתם מחסן, יש לו מנעול. ככה רש"י אומר. בדרך כלל מחסן, יש לו מנעול. אז רבי יהודה כאילו אמר, כשהוא אמר איזה הוא קרפף כל שסמוך לעיר, הוא כאילו התכוון, אבל אתה צריך גם כן שיהיה קרוב. לא מספיק המנעול, צריך שיהיה גם קרוב. בא רבי יוסי ואומר לו, תפסיק אתה, אם יש לו מנעול, אז גם אם זה רחוק. אז כאילו רבי יוסי אומר, אם יש לו מנעול אפילו רחוק, ואם זה קרוב, אז לא צריך מנעול. זה לדעת רבי יוסי. זה הצד הראשון. יבאי אלוהו, איך היא קאמה? כל שסמוך לעיר, והוא דעית לפותחת, צריך שיהיה מפתח, שיהיה שם מנעול, ואז יהיה מותר לך להביא עצים מהמחסן הזה. ואתה רבי יוסי לממר, ובא רבי יוסי לומר, כיוון דעית לפותחת, אם יש לו מנעול, אז אפילו בתוך תחום שבת, נמי. או דילמה, צד בית. קרא. או דילמה, אחי כאמר, כל שסמוך לעיר, בין דעית לפותחת, בין דלת לפותחת. ואת רבי יוסי לממר אפילו בתוך תחום שבת ודווקא דעית לפותחת אבל דעית לפותחת אפילו סמוך לעיר אינה מילו יפה מאוד או שנאמר מה זה דילי? דלת? דלת הכוונה היא שאין דלת לת אין כמו לטה לטה אין אין בארמית למה יש יישוב כזה של הערבים דלת אל כרמל עד היום יש. לא, אבל שלא קרה. דלת. אז אומרת הגמרא, או שנגיד, שלדעת רבי יהודה, כל שסמוך לעיר, בין אם יש לו פותחת, בין אם אין לו פותחת. לדעת רבי יהודה, בין אם יש מנעול, בין אם אין מנעול. מספיק שזה סמוך לעיר. ואתה רבי יוסי לממר, אפילו אם זה בתוך תחום שבת, מותר. אבל בתנאי שיש לו פותחת. אבל אם אין פותחת, לא. זאת אומרת שלדעת רבי יוסי, הנקודה פה זה הפותחת, המנעול. אם יש מנעול, לא מעניין אותי קרוב או רחוק. אבל מנעול צריך. ולדעת רבי יהודה, מספיק מנעול. מספיק סמוך. ואם זה סמוך, אז גם אם אין מנעול. מה זה נותן המנעול הזה? אז דעתך על זה, אתה יודע... אני אלך לשם, אני אמצא עצים, לא באו ואנשים ולקחו בלי רשות ו... אתה יודע אם יש בפנים או לא, אם זה נעות, אתה לא יודע אם יש... שלך? איפה? שלך? מחסן שלך? רק בעל הנביא יכול לקחת? ואם לא, אז איך יכנסו לשם? זה שלך. איך פתוח? מחסן שלך. שלא פתוח בכל מיני. שלך פתוח? קודם כל, יש מחסן בכלל? מחסן, אין מנעון, אין כמו. הכל עליו יצפה. טוב. תראה לו איפה אנחנו נמצאים, מוטי. אומרת הגמרא, תקרא דניאל, תשמע מדקתנה. תשמע, תשמע מדקתנה, רבי יוסי, רבי יוסי אומר, כל שנכנסים לו בפתחת, אפילו בתוך התחום שבת. אמר, שמע אמינא, שמע אמינא. רבי יוסי. רבי יוסי תרתי, לכולה כאמר, שמע אמינא. יפה מאוד. מזה שרבי יוסי אמר כל שנכנסים לו בפותחת, ואפילו בתוך תחום שבת, אז משמע שרבי יוסי תרתי כאמר. רבי יוסי בא לומר שתי קולות. גם אם זה סמוך לעיר, אז לא צריך פותחת. ואם יש לו פותחת, אז אפילו מחוץ לעיר, אז אפילו אם זה
בתוך תחום שבת, כאילו זה לא סמוך לעיר, אז מותר. רבי יוסי בא להקל בשני דברים. ורבי יהודה, רבי יהודה הצריך שיהיה סמוך לעיר. אם זה סמוך לעיר, אז לא צריך שיהיה פותחת, לדעת רבי יהודה. זאת אומרת שלדעת רבי יהודה הנקודה היא סמוך לעיר. לדעת רבי יוסי, אם זה סמוך לעיר לא צריך מפתח. מתי אני מצריך מפתח? אם זה רחוק. שאז דעתך, אתה סומך על זה, אתה תלך לשם על המסן, תמצא שם העצים. כן, אבל אם אתה, אין דעתך על זה, אז זה לא נקרא מוכן, עוד הפעם. זה כמו שאדם מקצה את זה, כמו מוקצה. מה זה מוקצה? אדם הקצה דעתו, אדם השיח דעתו מזה, הוא לא יודע אם יש, אין, אז הוא לא מכוון על זה בכלל. אבא רב סלע אמר רבי ירמיה, הלכה כרבי יוסי להקל. הלכה כרבי יוסי. אז באמת ככה הלכה שמותר לאדם להביא עצים מהמחסן שלו, ביום טוב, אם הוא רוצה להסיק שיהיה לו לגחלים, אז מותר. הלאה, אין מבקעין עצים, אביאל. אין מבקעין עצים, לא מן הקורות ולא מן הקורה, שנשברה ביום טוב. ואין מבקעין לא בקרדום ולא במגירה ולא במגל, אלא בקופיץ. יפה מאוד. אז זה ודאי, דבר ראשון... מה זה הקופיץ? מה? זה קופיץ? זה גרזן. זה כמו הסכין של הקצבים. רגע, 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 אופה. נכון, ועד פושב את העגלה בנחל, אז יש עכשיו רשת של זה. אה? יש איזה חנות, שכאילו מוכרים כל דבר בחמש שקל, ההפך, אנשים יותר לא מרוצים לזה. לא, הם עוד מרוויחים, הם מוכרים קוס כזאת 10 שקל. קוס כזאת, הם מוכרים 10 שקל בכל מקום. יותר אפילו. עכשיו הם באו, פתחו 5 שקל. הכל דבר, את הכל יש שם, סנדוויץ' 5 שקל, כל 5 שקל. טוב. אז אתה אומר שזה משתלם. מי שקונה, יושב ואוכל לארוחה סנדוויץ' ואני יודע, עוד סנדוויץ' ב-10 שקל אוכל לארוחה שלמה, מה שקרה, שני סנדוויץ'ים. ועוד 15 שקל עוד שתייה. טוב. וכולם מרוויחים, סובר. בוודאי שמרוויחים, בטח. לא מבין, תבוא. היה באשדוד הייתה חנות. פלאפל ב-5 שקל. וטוב, מכאן ועד. בוודאי הייתה, גם עכשיו יש. ועדיין, והוא מרוויח מזה. בטח. יותר קטנים גם, לא רואים. לא, לא, כדורים. לא, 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 כאילו. כמה עולה בתל אביב? 18 שקל. מנה רגילה? לא, לא. כל מקום. 15, 16. אז חירות פי 3. ברור ש... אתה יודע אבל גם למה. כי שם אין ברכה בכסף. נכון. כסף בורח מהר. אז הוא לוקח לך פי 3. לא, הוא בלי רק היה ב-5 שקל, הוא זוכר כל הזמן. הפעם הזה שמתגנים את הטיסות בשמן מנוע. באמת. כן, אגד היה מורות שם את השמן. מה? אגד היה רוצה שם מורות השמן. באמת, עשו פעם שתודים אותו בשמן מנוע. ושאלים זה. כמות שתגיד. טוב, באופן כללי, לחיות על זה, זה לא בריא. יש אנשים שהם חיים על אוכל בחוץ. הם חיים על זה. זה לא בריא. קורה שבן אדם נתקע, לא הביא אוכל מהבית. טוב, בסדר. מותר לאדם לפעמים לפנק את עצמו. כן, תאכל, אבל להיות על זה... זה היה מקרה. בפסח כולם, אתה מסתכל אוכל בחוץ. כן, בסדר. אבל גם זה פעמים שתמיד הם הכי למהרים. אבל היה אוכל מיוחד, לא ערב פסח. כמו שאני אדם זוכר אותו. כאילו פעם לא היה דבר כזה, אם נגמר אוכל, זה היה כנף פלאפל, שבוע, שבוע כנף פלאפל, תקן שבוע. אבל פעם כאילו הם דואגים להכל, אין דבר כזה, אין מצב שאתה תשאר בלי אוכל. תמיד דואגים גם אוכל מיוחד לערב פסח. נכון, ככה עובד ככה, אבל בסדר, אבל יש אנשים שזה התרבות שלהם, הוא אוכל בחוץ, אוכל את הפלאפלים, אוכל את הצ'יפסים והדברים האלו, זה לא בריא, זה לא טוב, אדם צריך לשמור על הגוף שלו. זה לא, לחיות על אוכל המתועס, לחיות על זה. אין כמו אדם שאוכל בבית שלו, את האוכל שלו. גם השמן שלהם, השמן...
חוזרים ומתגנים את זה כמה פעמים. זה לא טוב לגוף. לא טוב, לא טוב. לא, עכשיו זה הטבלי. כלי שמר. זה גם בן אדם שאוכל כל הזמן. אוכל והולך. תוך כדי הליכה, הוא אוכל. זה לא בריא, זה לא טוב. בן אדם בזמן האכילה צריך לנוע. בזמן שהוא אוכל, לשבת. לא ללכת בזמן האכילה. זה אסור להלכה? זה אסור להלכה? זה לא בריא, לא טוב, לא טוב לגוף. באוכל אומרים לאכול תפוח. לא טוב לאכול ברחוב אומרים בכלל. לאכול ברחוב זה עניין של... דרך ארץ בסעודה. כן, סתם, לאכול דרך ארץ. אדם, הגמרא אומרת שמי שאוכל ברחוב, פסול העדות. האוכל ברחוב הרי זה דומה לכלב, ויש אומרים אף פסול העדות. כי מה אתה אוכל ברחוב? מה זה? חתולים אוכלים ברחוב. אדם שיוכל, אוכל בבית. אבל יש שם לאכול בישיל, זה גם תפוח, איך? גם פרי או משהו, גם צריך לאכול בישיל? שזה דווקא אוכל. אוכל, מן הסתם שאוכל, שאדם, הגוף עכשיו מקבל את המזונות. זה דברים קלים. אוכל גרעינים, זה... אוכל בעריכה או אוכל? אוכל ברחוב? אין הבדל. אבל פעם שלא אוכל עכשיו אמרו, זה דומה לכלב, אבל הכלב אוכל והולך, גם עומד ואוכל. לא, אבל אם אוכל בשבוע, עכשיו אתה... אתה שב בחוץ. שב בחוץ, זה אוכל. כל הדביך בתוך ה... זה לא שלך, את הפינה שם ליד היוטה, אני יודע מה... ואתה יושב כאן. הרגילות אתה יכול לאופר, יש רגילות בכל... יש רגילות היום, האנשים עשו כזאת רגילות. אני בעבודה, לפעמים היה תקופות מסוימת, שאני לבית, יושב, עובד וגם אוכל, זאת אומרת, הארוחה שלי על השולחן, אין לי זמן לאכול אפילו. אבל יושב. כן, יושב במשרד, לא... אני הייתי לפני שנה וחצי בערך. הייתי, הזדמנתי בירושלים. ו... היה סוכות, לקחתי את הילדים ולא מצא, מהבוקר לא אכלנו כלום. אז היינו צריכים למצוא מקום של סוכה ו... זה טוב, אבל חיפשתי לי ככה לשבת בקצה ו... על הילדים אני לא מקפיד שיוכלו איזה, אבל סתם, בן אדם מבוגר, שם בצד איפה ש... כל מי שעובר מסתכל עליך, מסתכל על הפיטה שלך. לא נעים. כי אכלת אותה לארץ, אמא שזה טעים. טוב. היום רוב המקומות שיש להם בחוץ כיסאות וכל זה, זה רשות ערבים. שבקרו משם. גם בסוכות, הם לא סוכות ביודעים, אתה סתם משהו ברוח. לא, בירושלים יש סוכות. בירושלים הייתה טוב, אני גם כן, גם כן. לא, אני יודע כל כך. כיפה, אתם מתאים לסוכות מקום סוכה נורמלית, היה קשה למצוא. לא קל למצוא שם, גם הסוכה הזאת, שם היה בדיעבד. שיעור שהרב גדעון בן משה, אז הוא הזכיר. זה היה גם לגבי סוכות. הוא אמר שהוא הלך פעם אחת לתל אביב בסוכות, ראה איזה מסעדה כזאת, הוא עשה סוכה, אבל מתחת לאילה. כאילו עשה לו. והוא העיר לו, אמר לו, תשמע, זה לא קשה, זה לא מעניין אותי, זה סוכה, עשיתי סוכה, זה שעשו מה שהם רוצים. עבירה על האילן. הכל מסור. טוב, סוכה, בשביל זה עוד נידון גדול, אם בכלל אתה חייב בסוכה או לא. או שאתה נידון כעורכי דרכים. אם אתה הולך הולכי דרכים, אז אתה פטור. דעת הרב עובדיה, שהולכי דרכים זה רק מי שהולך לצורך פרנסתו. אבל אם אתה לא הולך לצורך פרנסה, טיול. לצורך טיול, אז מה זה הולכי דרכים? מי נתן לך את הפטור הזה? אל תלך, אל תלך את זה. ככה דעתו. אמנם יש חולקים, בגלל שבסוכות, אז התורה הרי אמרה, בסוכות תשבו שבעת ימים, והגמרא דורשת, תשבו כעין תדור. זאת אומרת שהישיבה שלי בסוכה צריכה להיות כמו הצורה שאני יושב בבית. אז איך שאתה יושב בבית, אדם אוכל בבית, את האכילה הזאת תעשה בסוכה. שותה בסוכה, יושן בסוכה, כל הדברים האלו תעשה. אני גם רגיל באמצע השנה ללכת לטייל. אז גם זה, אני מטייל, וכשאני מטייל אני לא בבית. אז גם פה אני מטייל, אני לא בסוכה. אז אני לא חייב בסוכה בכלל, אני לא בבית שלי. אז לפי זה... יש פוסקים אחרונים, שאם אני יוצא מהבית, אני לא חייב בסוכה בכלל. אז השנה אני הכרתי לילדים שלי. הלכנו בסוכות לירושלים, לא מצאנו סוכה, אמרתי להם תאכלו באוטו. לעצמי לא הכרתי. להם, לא צריך. תשמחו על זה, שלא צריך סוכה. עכשיו יוצא סוכה מתפחת. מה? יוצא סוכה כשירה שמתפחת.
יש בזה אבל הוא כשורה. כן. עם הדפנות, לא מצד השכר, מצד הדפנות. עם הדפנות יכולות להיחשב כדופן או לא. בגלל ש... אתה יכול להפוך את המקומפרסור של הנסית של האוטו? נכון. בכל מקום? כן, אבל הדופן אחרי צריכה לעמוד ברוח, הדופן צריכה לעמוד שתהיה יציבה. כן, אבל מלאים אותה למטה במים, הבנתי. מה אתה? זה כבר קבוע. לא, אתה מקבץ אותה בתוך... אבל הבא, כשאני נוסע לירושלים בסיפור. שתייה ופירות וזהו. אני צריך מחצנת. אני הולך עם הילדים, חייבים גם צמאים. מהבוקר, רוצים לאכול לחם או משהו. הלכתי איתם, שמו בין שני מכוניות מעל גשר, אפילו הוא ועוד מישהו שמו שם עלים למעלה. אמרתי לו, אני לא אכתוב אותו. עמדתי להם בתור דופן. אבל אני לא אכלתי. האמת שכן, כולם קשרות לדפנות. עשינו ככה, היה כאילו שתי מכוניות. לא, היה מכונית, היה מכונית והיה ענפים. כאילו... זה צמח, צמחים כאלה, שתי דפנות. אמרתי, תוכל, אל תמשיך בטון. מה היה? בטון, כאילו שתי קורות כאלה של בטון. נו, מה הסחק? כתפנו ענפים, שרנו שם. והיה שם דפנות? והיה אבא שלי עמד דופן אחת. דופן נגד. הוא יכול להיות את הדופן? הוא יכול להיות דופן. הוא יוצא דופן. רק אם זה... אה, בנמל. אבל מה יכול להיות בנמל? שהיא לא זזה. למה? אני יותר מבהמה. מה זה לקשור? יותר מבהמה. בהמה, בטעת, אין לה. גם בלי לקשור אותו, הוא לא זה, זה לא משנה, לא זה. והוא אומר ככה, היא צריכה לשבת. איפה צריך את האצבעות למטה? הוא היה צריך שתי דפנות כשרות, אתה הדופן השלישי. כן. טפח. יותר מטפח. טוב. בסדר. נראה כמה דברים שקשורים להלכות ברכת האילנות. השנה זה לא איתך בקטלות, השנה... אפשר לעשות בקטלות, זה למה... שבת מותר. בשבת מותר. שבת מותר לעשות. שבת מותר. לא שעשינו בשבת, אה? כאילו, עשיתם בשבת? כן. אתה עשו. היה שווה שבשני עצים ליד הבית כנסת, יצא משהו. תשמע, האמת, האמת לפעמים אנשים טועים. עדיף כאן עשו עם שבת, למה? למה אם שם אפשר לא עשו, אנשים לא עשו בקטלות. לא לעשות. לא יודע מה. לא רואה מבת מלך. אבל מה אם אדם יכול לגעת בעלים וזה כל ה... למה שיגע בעלים? איזה מחלה אצל אנשים. אבל השנה אני לא יודעים כבר הפריחה עברה ברבה עצים, כאילו. כי אם סובך ימצור. לא, הפריחה תהיה בזמן. לדעתי הפריחה... כי בזיתים, כי מתאחרת בדרך כלל. השנה היא בסדר. שבוע שעבר במושב פשבועי כבר, במושב ביצרון. שם, הכל נפתח. הרב אבוקדו זה מותר לעשות עליו לך? למה לא? יש לי אבוקדו וזיתים, אחד מהשני, פרוחים. מצוין. למה אבוקדו? אבוקדו יש לו את הפריחה עכשיו? כן. אבוקדו לא מורכב. מה? אבוקדו לא מורכב? לא, למה הוא מורכב? עשית בו הרכבה? לא? לא, זה זן מסוים, יש הרבה זנים. איך הבעיה בכלל? גם הפירות המורכבים. גם הפירות המורכבים... כאילו האבא. הוא כבר מייסר. כן, אבל עכשיו גיל אמר לנו פעם שכל אילן הרכיבו אותו, לא? כן. כל אילן הרכיבו אותו. לא, אבל הזיתים לא אמרו. חוץ מהזיתים. מה זה הזיתים? הרימונים. איך? לא רק בסיס חזק. עשו לך תכנאות, נכון? אבל אם זה כבר קיים... יש גם לא מורכבים. הגס מותר, לא? אנחנו מבחים, כמו שאנחנו מבחים עליו, שהחיינו מורכבים. אתה בלך לפעם על הצד... הדר שנמצא בכניסה לבית הכנסת, בקרעים. כן. זה שהיה ששון במחנה, מה לשאת ליפדה. גם לקטעים רבים. אני פרפתי. לכתחילה, כשיש זיתים, אז אני מברך על זיתים. כשאין, אני מברך על פירות הדר. אז יש לי ככה, לימון, זיתים ואבוקדו. אני מברך. אני מברך. מאז שאני שמעתי את מה שהוא אמר, שכל הפירות הם מורכבים, אז אמרתי, מי שרוצה לברך ברכת האילנות, אז אם הוא לא גר בברכיה או במקום שיש זיתים, אז הוא לא מברך ברכת האילנות. כי כולם, אתה אומר, מורכבים. אז כמו שאני מברך על פירות הדר, מברכים עליהם שהחיינו, אז אם אתה מברך עליו שהחיינו, תברך עליו גם ברכת האילנות. מה ההבדל בין זה לזה? אז אפשר לברך עליהם.
אם יש לך פירות שוודאי לא מורכבים, בסדר, תברך. הרמז הוא אומר מה ששווה על הפרי אדם. על התפוז? כן. קלמנטינות. הוא מה שאבא שלו אמר. מברכים. אני לא יודע, אם פעם היו עושים רכבות. עכשיו יש לך... עכשיו תריך בחוץ את האדם. עכשיו יש לך... חכים אתה מביא. כן, יש לי בבית. אם אתה מביא, אתה יכול לברך. אין בעיה בזה עולם. נותן ריח טוב בפירות. לא, לא, בפירות לא רצה לסנת? זה לא, זה עדיין לא פירות. הוא לא פרי, זה לא פירות. זה בורא עצה. זה בורא עצה בסמים. אם אני מריח מיוחד, זה בורא עצה? כן. אחלה ריח. רק, יש בכף החיים, הוא כתב, הגמרא אומרת, מי שיוצא בימי ניסן ורואה, אילנה דמלבלבה. היימן דנפיק ביומי דניסן, וחזה אילנה דמלבלבה. אז הוא דייק מזה, שאילנה דמלבלבה, מיעוט רבים, שניים. אז צריך שיהיה לפחות שני אילנות. אבל אם יש לך אילן אחד, אז הוא דקדק מזה, שיהיה אפשר לברך. כי יש לך רק אילן אחד. אבל העניין הוא, דוחים את זה. בגלל ש... קודם כל יש כמה מהראשונים שהם גרסו וחזה אילנה דמלבלבי. אילנה בלשן יחיד. אילן, אילן שמלבלב. דבר שני, גם כשאנחנו אומרים שהגמרא אמרה וחזה אילנה דמלבלבי ורואה אילנות. אז מה, רק אם יש לי לכמה אילנות ואם יש אילן אחד אז לא. אז בואו נעשה חשבון. בשולחן ערוך כתוב, מה שכתוב במשנה במסכת ברכות. מי שרואה ימים ונערות או מדבריות, שהם מששת ימי בראשית, אז הוא אומר, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, עושה מעשה בראשית. למשל, מי שנוסע על ים כנרת, נוסע לטבריה, רואה את הכנרת, יכול לברך בשם ומלכות, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, עושה מעשה בראשית. למה? כי זה מששת ימי בראשית. ואיזה מרחק? מרחק שאתה רואה, מרחק עין. אז גם הירדן, גם הים התיכון. גם נהר הירדן, הים התיכון, הים פה באשקלון. הים התיכון יותר בעייתי, אתה רואה את זה פעם בחודש, לא? פעם ב-30 יום. אבל אתה רואה את כל הזמן. אז לא, אז לא לדבר. אם בתנאי שלא ראית אותו במשך 30 יום, אבל אם כל הזמן אתה רואה אותו, אז לא. אז תברך בפעם הראשונה שראית, אבל אם ראית ולא ברצת... אז אני, קורא לי הרבה שאני רואה, אז אני אומר, ברוך עושה מעשה בראשית. בלי שם ומלכות. את הים. מה אתה רואה? את הים באשקלון. את הים אתה רואה כל הזמן. אז לפעמים אני רואה את זה פה באשקלון, לפעמים אני רואה את זה פה באשקלון. ברוך עושה מעשה בראשית. למה בלי שם? אני רואה את זה הרבה פעמים. בטח 30 יום. מה, אתה רואה שפיר אתה רואה? רגע, ממטוס, ים ממטוס נחשב? נדל, רואה את הים. אני רואה עם משקפת. אתה רואה בעיניים שלך, יכול לברך, בתנאי שאתה רואה שלא ראית את זה בתוך 30 יום. אוקיונוס האטלנטי, זה לא טוב. טוב, זה התנאי. רגע, יש הבדל לפי זה. זה לפני רבים. לפי זה, עוד פעם, יפה מאוד. אז במשנה כתוב הרבה ימים ונערות. מה, דווקא צריך לראות שני נערות או ימים? ואם אני רואה רק ים אחד, רק את ים כנרת אני רואה, מה, אני לא אברך עושה מעשה בראשית? אתה גם לא יכול לראות שתיים. לא, כתוב, וימים ונער. אולי צריך לראות גם את ים כנרת וגם ים המלח, ואז אני אברך. איך אני יכול לעמוד? מה זה, רגל אחת פה, אחת פה? יש שבות. האמת שבג'יברלזל עמדתי, זה צריך לראות, כאילו זה אטלני, זה אחד מים התיכון. אתה עומד שלנו במקום שביל שני הימים. יש בשרון, באיתמר, למעלה למעלה יש מצפה שלושת הימים, זה נקרא. אבל ביום אתה צריך... רק ביום מסוים, כן. כן? כן. אתה רואה גם את... לא, אני אומר, ביום המלח... כשאיתמר מגיע לשם, אז הוא... יש לך מהירות. אז כן, אז הנה, בברכות האלו, אז מי שרואה ים אחד, הוא כבר מברך. אז גם מה שכתוב הרואה אילנות שמלבלבים, זה לא דווקא אילנות, זה אילן, גם הוא רואה אילן אחד. אז נכון שלכתחילה זה טוב שאדם יחזר למקום שיש שני אילנות ומעלה, לפחות שניים. אבל אם אין לו, והוא מפחד שאם אני לא אברך עכשיו אני עלול לשכוח, או שלא יהיה לי, עדיף שיברך, שלא יפספס את הברכה. כי זה, אמנם יש לנו חודש ימים לברכה, אבל לפעמים, בגלל שיש לך חודש, אתה אומר, טוב, מחר, טוב, מחר, טוב, מחרותיים.
מגיע פתאום חודש אייר, ולא בירך את ה... אתה במניין. מה? נכון. אם אתה מתפלל במניין, ויש לך מניין שבוע שמתפללים, או השאלה היא, מה באמת, מה הדין אדם שלא בירך ברכת האילנות בחודש ניסן? יברך בחודש אייר. יכול לברך. אומנם לפי המקובלים, אז הברכה, עיקר הברכה, זה בחודש ניסן. כי בחודש ניסן, אז הזוהר בפרשת בלק מביא שהנשמות, הנשמות שמתגלגלות מהצומח, הרי הנשמה, יש נשמות מגולגלות. יש נשמות מגולגלות בדומם. יש נשמות מגולגלות בצומח. יש נשמות מגולגלות בחי, בעלי חיים. יש כל מיני נשמות שמגולגלות. עכשיו, יש נשמות שיש להם קשר, לפעמים זה קשר שיש קשר משפחתי שהאדם הכיר, זה קשור אליו, קשר משפחתי, לפעמים זה נשמות שהן קשורות אליו, הוא לא הכיר אותם בקשר בקן המשפחתי שלו, אבל הם מאותו שורש נשמה, זאת אומרת שבשורש הם מאותו שורש. אז נשמה, הנשמה הזאת היא גם כן קשורה אליו, והיא מחכה לטיפול שלו. גם אנחנו רואים את זה. בהקדמה לברכה קוראים את זה. ועל השם יחוד שאומרים. זה הסיבה שאנשים אומרים לא לעשות בשבת. מה? לפי המקובלים. כן. אמרתי, כולם, היום נהיה, ברכת האילנות, נהיה כולם לפעמים כל. אי אפשר. אתה קודם כל תעשה את הברכת האילנות, אחר לעשות את התיקונים. בעיקר הדין מותר. אז כיוון שהברכה הזאת היא, המקובלים הרבה הפליגו בזה, כמו שאמרנו, זה בשנים שעברו, שהאריז"ל כשיצא, בחודש ניסן וראה שדה מלאה דשאים, אז הוא אמר לתלמידים שלו, אני מסתכל, אני רואה בשדה מלא נשמות, ואלה נשמות שהם מחכים לתיקון שלהם. למה? האריז"ל אומר שהנשמות שמגולגלות בצומח, והן מחכות לזמן שאנחנו מעלים אותם עכשיו לתיקון, כאילו מי צומח? אז הן עולות לחי, זה סוג של עלייה, שמעלים אותם בדרגה. אז הזמן של התיקון של העלייה מהצומח לחי, זה בניסן, אייר, סיוון ותמוז, בארבעה חודשים האלו. אבל העיקר זה בחודש ניסן. לכן בחודש ניסן, אז יש לנו תיקון גדול לנשמות האלו, והזוהר בפרשת בלק מביא שהנשמות, אלה שהם קרובים לנו, אז הם מתפללים עלינו, מתפללים על החיים. אז כשאנחנו עושים להם נחת רוח ומתקנים אותם, אז גם הם עושים לנו נחת רוח והם מתפללים עלינו. הרואו שמצפצפים כמו ציפורים. נכון, אז הזוהר מביא את זה שם, בפרשת בלק, בדף קצו, קוף צדיק וב. זה כתוב בנוסח. בשביל זה, הנוסח הזה, זה מעותק מהזוהר, הלשון הזאת היא, זה מעותק, כן. וגם מי שרוצה להביא בנים שכרים, זה גם בנוסח. מה? בנים שכרים. הכל. יש את הנוסח בדבר הזה. הכל בנוסח הזה, אבל הנוסח הזה הוא מהזוהר. הזוהר בפרשת בלק. אם מי שרוצה בנים שכרים, יש שם הנוסח. בסינוך, בנוסח הזה כתוב שם. האריז"ל אומר שמי שנזהר, מי שנזהר בברכת האילנות, אז עליו נאמר, ראה ריח בני כריח שדה אשר ברכו השם. וייתן לך אלוהים, ייתן לשמיים, משמני הארץ, כל הברכות שנאמרו שמה, זה על מי שזהיר בברכת האילנות. עכשיו, ברכת האילנות, כיוון שיש, כיוון, גם לפי המקובלים, הרי התיקון שיש לנשמות זה גם ב... אבל המקובלים יוצאים מחוץ לעיר. זה לא העניין של מקובלים. העניין של, בגמרא כתוב, איימן דנפיק, אדם שיוצא ממני ניסן. אז כיוון שהגמרא נקטה את זה בלשון אדם שיוצא בימי ניסן, והרגילות, איפה יש עצי אילנות? מחוץ לעיר. אז לכן הגמרא נקטה את זה. בזמנם, אז המקורות של העצים היה מחוץ לעיר. כמו שהגמרא אומרת בבבא מציעא, הגמרא מביאה, אסור לאדם שיעמוד סמוך לעיר בשדה שעומדת בקמותיה. זאת אומרת, אדם נכנס ככה סמוך לעיר. עושה עין הרע. כן, עושה עין הרע. הגמרא אומרת שרב אמר לתלמידים שלו, אל תקנו שדה שסמוכה לעיר. למה? כי בן אדם מגיע סמוך לעיר, מסתכל, וואי, של מי השדה הזה? של מי הפרדס הזה? אז ישר הוא נותן את העין שלו על זה, וזה לא טוב לבן אדם. זה עושה לו עין הרע. גמרא אומרת, רב הלך לבית הקברות, וראה, הוא השיג בחוכמה שלו, 99% מתו מעין הרע. אחוז אחד
מתו כדרך כל הארץ. זאת אומרת שכל ה-99% האלו, הם נפטרו קודם הזמן שלהם. אם לא היו עושים להם עין הרע, היה מעריך. כל אחד לפי הזמן שיכל לסחוב. זה יכל לסחוב עוד 10 שנה, זה יכל לסחוב עוד 15. מה זה שאומר? אחרי את האורח, אחרי את המזון, נחסב, מסתכלים קרובים לעיר. אז הוא אומר, כי זה לא כדאי. או, יפה מאוד. אז הגמרא אומרת, שאם מהדר לשורה וריתקה יש חומה, או שזה שם אנחנו מתפללים על בעל הבית, שאפילו שהם סמוכים לעיר, אבל שיהיו מוצלחים. כי בדרך כלל זה קשה שיהיה גם זה וגם זה. בגלל זה, אז מתפללים שיהיו מוצלחים. אם לא תגיד שיהיו מוצלחים, או שיהיו רק סמוכים לעיר. אבל אני מברך אותו, זה הברכה, זה הכוח של הברכה. שהקדוש ברוך הוא יציל אותו מעין הרע. אז היא יכולה להיות לו גם סמוך או גם מוצלח. אבל אז כיוון שבזמנם היו יוצאים מחוץ לעיר ואז היה את הפרדסים, אז לכן הגמרא נקטה את זה בלשון כזה, אדם שיוצא מחוץ לעיר. גם בעל שם טוב כתב שאדם, הוא עבר פעם עם אחד מהתלמידים שלו והם טעו ביער, טעו במדבר בשמעון דרך, עיר מושב לא מצאו, והם הלכו ככה שלושה ימים, והתלמיד אז אומר לרב, רבנו, נו, תעשה משהו, אנחנו לא מוצאים פה את הדרך. והבעל שם טוב כאילו הסתלקה ממנו החוכמה שלו. לא יודע להשיג עכשיו את הדרך האמיתית. הלכו, הגיעו אחרי שלושה ימים שנכנסו במעווה היער, אז הם ראו צפרדע ענקית. ואז פתאום הבעל שם טוב קיבל השראה ותנח עליו הרוח. אז הוא התחיל לתקשר עם הצפרדע. והצפרדע הזאת אמרה לו שכבר 500 שנה היא מגולגלת שם. למה? כי הוא היה מזלזל בנטילת ידיים. אז אמרו לו, הוא זלזל בנטילת ידיים, צריך לבוא בגלגול של צפרדע שכל הזמן היא במים. ואמר לו, ועכשיו הגיע הזמן שצריך לתקן אותי ואני צריכה להעלות מכאן. ולכן סיבבו שהוא יתעב בדרך, והוא יוכל להעלות את אותה נשמה המגולגלת מהמקום. זה מהשם מצעדי גבר קוננו. הקדוש ברוך הוא מכוון את האדם בדרכים שלו. לכן הבן ישחק כותב המקובלים, כשהם היו הולכים בדרך, אז היו אומרים, בתוך כדי ההליכה שלהם, היו אומרים, מזמור לדוד, אבו להשם בני אלים, אבו להשם כבוד ועוז, או פתח אליהו, הפתח אליהו והמזמור הזה, מזמור לדוד, אבו להשם בני אלים, יש לו כוח גדול שהוא יתקן את מה שצריך לתקן. אנחנו לא מבינים בתיקונים האלו, אבל אנחנו אומרים את זה, על דעת מי שצידר את זה. האריזל תיקן להגיד את זה בצורה כזאת, הבן ישחק כתב להגיד את המזמורים האלו. אז על דעתם שהתיקונים יהיו לבד. אבל השורה האחרונה היא זה שנדע שהאדם מודה לקדוש ברוך הוא על כל דבר ודבר בעולם. גם על הדברים האלו שאתה יוצא בימי ניסן ואתה רואה את האילנות מלבלבים, אתה מריח את הריח של הפירות הדר, אני חושב שזה דבר שהוא מובן מאליו. אדוני, אין דבר מובן מאליו, אין כלום מובן מאליו. אני יכול למרכן, אני אבוא לפה, אני רוצה לדעת. כן, בוודאי, אין דברים שמובנים מעליהם. אז אתה יכול לברך על עצב הסעים ואחר כך? גם ברכת העירונות באותו מעמד? אפשר לברך על עצב הסמים, אפשר. יש לו ריח טוב? אפשר, כן, אתה צודק. לא כמו באתרוג, שלא מברכים עליו, כי אתה עושה בו... כי אתה מברך עכשיו, אתה לא יכול... את ארבעת המינים, אני הבנתי שאת זה אסור לברך. אני נותן ריח טוב הפירות. בגלל שהוא מיועד למצווה מסוימת. אז הוא הוקצה למצוותו. כן. אז זה הוקצה למצוותו, אבל כאן זה לא הוקצה למצווה. האילנות לא הוקצו למצווה, זה שבח שאני משבח את השם. אז קודם כל אני רואה, אז אני משבח על מה שאני רואה, את הפריחה היפה. וכך אני גם מריח, אז אני מריח גם על הריח. מי שיוכל עכשיו לקצת את זה פרי, אני לא יודע, כבר מרחתי. מסתבר שלא, מסתבר שהוא יוכל לברך. היה לי איזה משהו שהטריד אותי בשלשום. אז ככה זה תפס אותי ככה בבית בבוקר. וחשבתי מה לעשות. טוב, תוך כדי שאני חושב, אז ירדתי למטה. אני יורד למטה ואני ככה תפוס במחשבות, ואז אני שומע איזה מישהו סתם מדבר בטלפון, עובר ככה ומדבר בטלפון. ואז הוא אומר שהפועל שלו לא יכול לבוא לעבודה, הוא לא יודע מה, יסתבך לו משהו, הוא עכשיו עומד לפני השתלת כבד, הוא לא יחזור בכלל לעבודה. והוא המשיך, אני כבר לא שמעתי משהו מדבר, אמרתי, רבנו של עולם, שלחת לי את הבן אדם הזה, פשוט שאני אבין, שברוך השם, תראה מה בן האדם מתמודדים, עם מה הם מתמודדים, עם מה שאתה לא תכבד, השם שבור, זה פיקוח נפש, זה סכנת נפשות, מי שעומד לפני השתלת כבד, זה לא פשוט בכלל,
קודם כל למצוא עבר שיתאים לו, וגם אחרי זה מקבלים המון תרופות. זה גוף זר שמכניסים לו לאדם, מקבל המון תרופות להשתיק את הגוף הזר הזה שלא ישתולל שם ויעשה לו זיהומים. כל החיים. כל החיים, בטח, והלוואי ויעבוד, הלוואי ויעבוד, ויעבוד טוב. שם ישמור, אז אמרתי לעצמי, הנה, הקדוש ברוך הוא שלח לפה בן אדם, כל הצרות שיש לך, זה גרושים, זה אפילו לא 10 אגורות, זה כסף קטן, לעומת מה שיש לאנשים, מה איזה משהו שהם מסובבים בייסורים. ובזה תלמד שהאדם צריך להודות להשם על מה שהוא חושב שזה מובן מאליו, אז אל תסתכל על זה כמובן מאליו. תודה לקדוש ברוך הוא, כל הנשמה תעלל יער, כל נשימה תעלל את הקדוש ברוך הוא. אנשים שלא יכולים לחיות בלי המסיכה הזאת של החמצן, צריכים ככה מפוח בשביל שינשימו אותם. הקדוש ברוך הוא נותן לך לנשום ככה, בלי כלום, לשמוע, לראות, זה לא מובן מאליו, שום דבר לא מובן מאליו. והקדוש ברוך הוא אוהב שאנחנו צועקים אליו, אוהב, קרוב השם לכל קרעיו, לכל אשר יקראו באמת. אז זה השבח שיש לנו בברכה. אז כן, אז בשבת אפשר לברך. הגמרא אומרת במסכת סוכה שאתרוג במחובר אסור להריח בו, אבל הדס במחובר מותר להריח בו. זאת אומרת, אדם עובר ליד הדס בשבת, מותר להריח בהדס, לא לנענע אותו, כי אז אתה מוזיז אותו, הוא מוקצה. בלי לגוע. בלי לגוע. אתה מתקרב אליו ככה. בלי לגוע. הוא מוקצה. הוא לא תלוש. ההדס הוא מחובר. אם אתה מוזיז אותו, אתה מוזיז מוקצה. איך אני שמעתי שאפילו אפשר למשש אותו, להפיק לנו את הרך ואפשר לברך, ולא חושש שיפלו עלים. לא. זה שהוא בתוך הבשר. שהוא תלוש כבר. בתוך הדלי שלו, זה תשפשף אותו, אין בעיה. אבל אם הוא לא תלוש, אז אסור לך לתלוש, אסור לך לנענע אותו. אתה מוזיז אותו מוקצה, זה מוקצה. אבל אם הוא היה, אבל אם זה למשל אתרוג, אסור להריח בו כשהוא מחובר. למה? חוששים שמא הוא יתלוש אותו, או יבוא לנגוס בו, יעשה לו ביס, ואז גם כן תולש. הוא תולש דרך הפה אומנם, אבל זה תולש. רשי שמה אומר בסוכה, אין לך תולש גדול מזה. זאת אומרת שמדייקים מזה שרשי מבין שגם אם הוא יתלוש דרך הפה, זה נקרא דרך תלישה. הרי אנחנו יודעים שבשבת, אם זה כדרך העשיית המלאכה, אז זה איסור דאורייתא. זה לא כדרך, אז זה מוריד אותו מדאורייתא לדרבנן. אז מה, תולש ממתי תוקשים בפה? אז יש מחלוקת באחרונים, אם מה שרשי אמר, אין לך תולש גדול מזה, הוא התכוון שזה איסור דאורייתא ממש, או שזה איסור דרבנן. כן, מגן אברהם והתוספת שבת נחלקו בזה, אבל בכל אופן, אתרוג שהוא מחובר אסור להריח בו. אבל הדס, כן, כי הדס, מה תחשוש? הוא יבוא לתלוש את ה... יאכל את ההדס, מה יעשה בו? להריח, גם כשהוא מחובר אני יכול להריח, אני לא צריך לתלוש בשביל להריח, אבל לאכול... לך, מה? הוא לא מוציא אורח, אם אתה לא משש אותו באדם, הוא לא מוציא אורח. תלוי איזה זן של הדס. תלוי איזה זן, יש כמה זנים, יש עצי הדס, כשאתה עובר לידם, אתה מריח לבד את הריח. תלוי איזה הדסים אלה, הדסים שהם בלי שתשפשף אותם, ויש כאלה שגם כשאתה משפשף אותם, בקושי אתה מריח. כן, לא. תקופות. גם בתקופות, גם בזנים, בסוגים של ההדסים. יש הדסים ירוקים שיש להם ריח טוב, יש כאלה שלא. אז גם הברכת האילנות, כי אני מברך, אני לא צריך לתלוש את הפרי או לעשות משהו, לכן מעיקר הדין, מותר לברך בשבת. זה החומרה של המקובלים שאמרו לא לברך ו... הוא עוד פעם ברך, לא? בשבת זה... אומרים שהוא ברך פעם, כן. אומרים שהוא ברך. מעיקר הדין, אם יש לך מניין... אני חושב שהוא בספר. שהוא ברך? כן, אני חושב שהוא יקריא לנו בכל הרבה ספר. מעיקר הדין מותר, אם אתה יודע, יש לך מניין בשבת, מותר לברך בשבת. מה אנחנו צריכים? כולם עשו את כולם מקובלים, כמו שהוא אמר מקודם. אתה רוצה להיות מקובל, תהיה מקובל עד הסוף. לא חד את מניין. בעל שבת. מה? עד מניין. עוד את ציון בכלל, יש שם... קודם, יש ברוב עם הדרת מלך. אם כולם מברכים את זה בהידור, רוב עם הדרת מלך. אבל דבר נוסף, כיוון שהברכה הזאת היא גם בשביל לצורך הנשמות שמגולגלות, אז זה טוב שאתה תברך בעשרה ותגיד אחר כך קדיש על ישראל, אז זה עילוי לנשמה, זה טוב.
יש עניין לעשות במיני. לא להגיד טוב, אני אלך לבד. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר.